הנושא שלנו הוא נושא שמי שניגש ליחידה השנייה החיצונית השנה, אז הוא רלוונטי אליו, ומי שלא, זו הזדמנות להשאיר את הידע. הוא התמורות באוכלוסייה היהודית בירושלים של המאה ה-19. אם היינו נזרקים בזמן 200 שנה אחורה, ירושלים היום פורחת, מסגשגת, פורחת, מסגשגת, היא ענקית, גדולה, אבל לפני 200 שנה ירושלים נראתה אחרת לגמרי, ואנחנו הולכים לדבר על, על התקופה הזאת, על האוכלוסייה בעיקר של ירושלים. לפני שנתחיל, אנחנו נתחיל בסרטון טיפה על עצמי, אוקיי? אז אני גר בטל מנשה, מלמד בישיבה התיכונית בזיכרון יעקב, וגם מורה ללימוד ארץ ישראל. והמשפט מפתח שאצלנו ככה בתלמידים, זה הדבר הכי גדול בעולם, זה לעשות טובה למישהו אחר, אז אנחנו, גם בעצם הלימוד שלנו, והרחבת הידיעות שלנו על הארץ, על ירושלים, ובכלל, זה ודאי עושה טוב לנו, ובוודאי לארץ. היחס שלנו, ומרחיב לנו את האפשרות לעשות גם דברים נוספים טובים, ואנחנו מתחילים את השיעור שלנו. היהודים המאה ה-19, פרק י' א', פרק מאוד גדול, פרק משמעותי ביחידה הזו. אנחנו נתייחס רק לפלח מסוים בנושא הזה, זה בעיקר על התהליכים שעברו על האוכלוסייה היהודית במאה ה-19. אבל לפני שנתחיל, אני אראה לכם סרטון. בסרטון, סרטון של כמה דקות, איזה 4 דקות, תתבוננו, נסו טיפה להבין דרך הסרטון על אילו עדות אנחנו מדברים, הסרטון מדבר, אם יש דמות שקשורה להנהגה של, של הסרטון. רגע, אוקיי, דמות שקשורה להנהגה של הסרטון, מה היחס של הערבים ששלטו באותה תקופה, העותמנים, שלטו באותה תקופה בארץ ישראל, מה היחס שלהם לעדות השונות. אז אני יוצא רגע מהמסך, מכיר את הסרטון, אנחנו כבר אחרי הסרטון, נדבר על מה שראים. אם כולם רואים את הסרטון, גיל, רואים את הסרטון? כן, רואים. מעולה. אני מתחיל אותו. זה לא בטוח שמררת אל מרג'ר היא גם מערת צדקיהו. אשכנזי שהתחפש לספרדי. רב אברום. ואני רב יעקב. טוב, מוכנים? רק רגע, אנחנו כבר גומרים. לא, זה לא ככה. אני מתחיל שהפרושים החסידים שאלו אותי. שאלו אותי צדיק. כך זמן. שאלו אותי, חסידתה או פרושתה? שאלתי למה? ואחד הספרדים צחק ואמר, הפרושים והחסידים הגיעו הגלילה. נכון. הראשונים ירדו לירושלים הפרושים. הראשונים עלו לירושלים הפרושים. עלו, עלו לירושלים הפרושים. אילו אני שאלתי איך זה דווקא לכאן, למערה, וענה לי אותו הספרדי, הכל במצוות הראשון לציון. והודיע לי, 8 ימים תשבו כאן, עד יעבור זעם. עד יעבור זעם. הימים חולפים לאט. עד יעבור זעם. הבית רב אברום, הנה הם פקידי הפאשה, והם עוד יגלו אותנו. רוכבים להם על פרדות, גבתנים ומשתחצים, צוי מחשמם. ואילו הספרדים אומרים, חכו עד יעבור זעם. הלא בעיניהם איננו נחשבים אל יהוד, וכי איך זה נגור בסמוך יהודים אחרים ועוד בין החומות? אבוי לי אם אני אדבר בהם שרה. בזכות מי ניצלנו אם לא בזכות הספרדים?
אמר לי שליחו של הראשון לציון שהפקיד יזכור לנו שני בתים קטנים אצל הערבים אצל חומת העיר. שני בתים בלבד? העיר צפופה, רב אברום. צפופה, צפופה. וכי מה אשמנו אנו אשכנזים שאין לנו נחשבים אל יהוד ביניהם, ורק הספרדים נחשבים ליהודים. על עושים לא תהם נלבש, כדרך אנשים. אל תרים קולך, לא אלה המנובלים מרחרחים בחוץ. וצריך הייתי להרים קולי, לפי שעלינו להקים לנו עדה משלנו, עדת אשכנזים. כמותם נעשינו. יושבים מהם בבית הכנסת, ושמעתי שאת מתינו קוברים בבית קברות ספרדי. והמלבוש, אבוי המלבוש, הבית בעצמך, הבית בי. לכן מיד גם אתה את 12 הפיאסטרים שהכנו בשביל לסתום את הפה למנובלים. אם חלילה ייכנסו לכאן הרוכבים, נאמר להם הנה מסה גולגולת בשביל ירום עודו. הפשה, לספרדים יחשבו אותנו. הנה הוא בא. אל יהוד? והג'אפר כבר שילמתם? כן, כן. בידינו, בשביל ירום הודו הפשה. יפה דיברתם אל יהוד, נוהו לי. הלא ידעתי, הלא ידעתי שאין אתם מן היהוד. אחרים אתם. מספת הגעתם. אלא שדעתי טובה, וגם כיסי מלא. אוי לכם אם תצאו מכאן. אולי דווקא בכם המגיפה ותשימו המחלה בכל הארץ? כאן, כאן. ואנחנו נסגור העיניים. יודע, יודע מה שיש פנימה במררת אל מחג'ר. אומרים שאלמנה באה לכאן מפעם לפעם, מדליקה הנר ומתפללת. אל תשימו בעיניכם. חלילה. וכידה תקודו לפני הפשה אם יעבור ברחובות העיר. ראו, הזהרתיכם. מוטב שניכנס, וגם לאישה נגיד דבר, שכן הכל הם יודעים. עד כאן הסרט, ובינתיים שאני מחליף למצגת, אתם מוזמנים, לכתוב. אילו דברים ראיתם בסרט שקשורים לנושא שלנו, שוב, הנושא של היהודים המאה ה-19, מושגים, שמות, דברים שעלו לכם. כמגדים מפעם אני רואה שאיך אנחנו כותבים פה, היהודים פחדו מהעותמאנים, מירה, נכון? עוד, עוד דברים ששמתם לב בסרטון הזה, שמות, איזה עדות הוזכרו בסרטון? אילו עדות הוזכרו בסרטון? ספרדים, אשכנזים, נכון? יש שנאה בין היהודים לשלטון, הנושא של המערה, היחס ליהודים, הם מעלים פה נקודות מאוד מאוד נכונות. כל מה שתעלים פה נכון, אנחנו הולכים בשיעור הזה לצלול פנימה, בתקופה הזאת, הסרטון אולי טיפה ממחיש את החיים, את התקופה, אפשר טיפה להריח את זה. מי שרוצה להמשיך לראות את הסרטון בזמן לכתוב ביוטיוב, ארץ מולדת, יש לא מעט סרטונים שעוסקים בתקופה הזו, ומחישים בצורה לא רע. אז ציינתם את העדות שאכן דובר פה בין האשכנזים, ספרדים, דמות שהוזכרה כאן, דמות הנהגה, לא העליתם פה, אנחנו נדבר עליה בהמשך. הראשון לציון, מי ששם לב ככה, הוזכר שם ככה בחטף. ולגבי היחס, הזכרתם נכון שבאמת לא היחס אוהד ליהודים, אבל אנחנו נדבר על זה תוך כדי השיעור. אז לפני שנצלול פנימה, בואו נראה טיפה נתונים. היהודים במאה ה-19, אנחנו כבר נראה את כל הטבלה, אבל יש לנו פה טבלה שעושה לנו סדר מספרים. בשנת 1800, בראשית המאה ה-19, יש כ-2,250 יהודים. תתרשמו טיפה מהטבלה, ובואו תכתבו לי בצ'אט, לפי הטבלה ממש זה קופץ, מה אחוז האוכלוסייה היהודית ביחס בכלל לאוכלוסייה. מה אתם יכולים לראות? ומי העדה הגדולה ביותר?
אז נכון, אתם מעלים שבאמת האוכלוסייה הגדולה הם המוסלמים, הם האוכלוסייה הגדולה ביותר בתקופה הזו, בראשית המאה, יותר ספרדים מהמוסלמים, אנחנו כרגע לא רואים את זה כרגע, אבל נכון, היהודים מהווים רק רבע מהאוכלוסייה, העדה הגדולה ביותר המוסלמים, 4,000 מתוך 9,000 קרוב ל-50% הם מוסלמים, ואנחנו הולכים לראות עכשיו את הנתון הבא, שהוא נתון משמעותי. תסתכלו רגע בטבלה הזו, ונסו רגע לצוד, נתעכב עליה זה 2-3 דקות, אלו נתונים עולים מהטבלה, אנחנו רואים שבעצם, נסתכל רגע על הסוף, אבל אתם רואים שבעצם המספרים, ככל שאנחנו גדלים השנים, משהו קורה במספרים. נסו רגע להסתכל בנתונים הסטטיסטיים האלה, ולזהות תופעות, שינויים שמתרחשים באוכלוסייה בכלל, של ירושלים, האוכלוסייה היהודית, בתוך האוכלוסייה היהודית. איזה תהליכים קופצים לנו דרך המספרים האלה? אני אציין לכל מי שניגש השנה לבגרות, לרוב, אנחנו רואים ששנת המהפך 1840, הינו, אני יפה מאוד, מספר יהודים מירה, אולי בצורה דרמטית, מצוין, מי שיכול לציין גם מספרים, שנים, מהפכה השנייה 1870, אז אני אומר את זה כבר לתלמידים, שכל תלמידי המגמה, מי שלרוב זה נושא שהוא מופיע בצורה זו אחרת כמעט בכל שנה, הנושא של השינויים והתהליכים, גדילה של האוכלוסייה היהודית, מעלים פה נקודות מאוד נכונות, אז בואו ככה נעשה סיכום, אנחנו קצרים בזמן, אז אחד, האוכלוסייה היהודית הופכת לרוב, באמת רואים את זה בשני פיקים, אחד 1840, סך הכל של יהודים כעדה יותר מכל העדות האחרות, וב-1870, במתחיל שהעדה היהודית היא כבר 50% מכלל האוכלוסייה, שזה שינוי מהותי, האוכלוסייה האשכנזית הופכת להיות העדה הגדולה ביותר בתהליך להיות, או במשך עשרות שנים הם הולכים וגדלים, ממצב שהם בודדים, וכמו שראיתם בסרטון, איכשהו ככה מבקע על זה שהוא צריך להתחפש לספרדי, כדי שהאותמנים לא יגלו אותו, אנחנו כבר נבין למה לא רוצה שיגלו אותו. יש גידול במספר עדות, אמנם זה לא ניכר פה במספרים, אוקיי? מספרים מדברים על אוכלוסייה יהודית כמשהו גדול יותר, ואנחנו נראה ש בתוך האוכלוסייה היהודית יש המון המון עדות, שזה תהליך שדבר עליו בהמשך, ועוד נתון שנזכיר אותו, זה בעצם האוכלוסייה המוסלמית והנוצרית, שהם די משווים את עצמם, ואם נדבר באחוזים, האוכלוסייה היהודית כבר עוברת מזמן תחמית ה-50%, לעומת האוכלוסייה הנוצרית והמוסלמית, שהם די משתווים, והם קרוב כ-20% כל אחד מכלל האוכלוסייה. אנחנו ציינו פה 4 תמורות. אנחנו לא נדבר על התמורה הראשונה, מה הופך את האוכלוסייה היהודית להיות לרוב. בסדר, יש תעליות וכו', וכל השינוי, כל התהליכים של חדירת המעצמות והשיפור של התנאים. אנחנו נדבר על זה, לא נתעכב לזה יותר מדי. אני רוצה להתעכב בשיעור הזה דווקא על התמורה השנייה, על האוכלוסייה האשכנזית. התמורה השנייה שמתרחשת זה שהאוכלוסייה האשכנזית ממצב של בודדים הופכים לרוב בירושלים של המאה ה-19. ננסה להבין למה. למה הם היו מיעוט, למה הם הפכו להיות רוב. אז בראשיתה של המאה ה-19 הקהילה המרכזית, היחידה שיש בירושלים, זה הקהילה הספרדית. אוקיי, היה להם לבוש מאוד מאוד מאופיין להם, התרבושים, הג'לביות, אפשר לראות את זה בתמונה, אשכנזים כמעט ולא היו בירושלים. האשכנזים שהיו בירושלים היו מעטים בודדים, לא היה להם בכנסת משלהם, הם התמרו באוכלוסייה הספרדית, הם נשמעו בעצם להוראות של הנהגה הספרדית, הם לא רצו לחשוף את עצמם בתור אשכנזים. והשאלה הגדולה היא, למה? למה יהודי אשכנז לא באו להתיישב בירושלים? ירושלים קדושה לכל היהודים, יהודים בכל, ודאי שיהודים באירופה חלמו להגיע לארץ ישראל, רצו להגיע לארץ ישראל. כן, השערות, למה לדעתכם יהודי אשכנז
לא היו בירושלים בראשית המאה ה-19, כקהילה, כאוכלוסייה, אנחנו מוצאים קהילות אשכנזיות ברחבי הארץ, בצפת, בעוד מקומות, אבל בירושלים אין. אם יש לכם רעיונות מוזמנים לכתוב בצ'אט, בואו נשאר. למה יהודי אשכנז לא באו להתיישב בירושלים של המאה ה-19? טוב, בגלל קוצר הזמן, אנחנו לא נמתין יותר מדי, אבל, ינון מעלה פה שמצב הביטחון בארץ, בעיקר בדרכים, השתפר. בואו, אנחנו נבין מזה שבעצם, שבהתחלה המצב לא היה כזה טוב, ולבוא לירושלים, שהמצב שם היה מצב גרוע, אם זה בחיית התנאים, המצב, עמד הבא על המצב הכלכלי, אבל בחיית ביטחון, אנשים לא הגיעו לירושלים, צודקים, אוכלוסייה מעורבת שם, אם אתם מתכוונים, לירז מתכוונת לאוכלוסייה הנוצרית, אז אולי באמת זה היה אחד מהגורמים לחלק מהאשכנזים, פת קוצר הזמן אנחנו נצול פנימה, ונציין ש... בוא נקרא זה קטע, שמתאר איזה פולמוס, ויכוח, בין יהודים למוסלמים. לפני פרק של כ-20 שנה או יותר, בערך 16 בערך, באו אנשים מעדת אשכנזים, ושכנו בירושלים הנאצלה בחסות, בחסות קנטינים אחרים דוגמתם. זאת אומרת, קנטינים אחרים שהיו בירושלים, שעלו מהמעצמות, שגם גרו בירושלים, דינים זרים, אירופאים, וגם הם הגיעו. בניהם של הנושים התנכלו להם ודרשו מהם את החובות של אבות אבותיהם. יש לכם רעיון על איזה חוב מדובר פה? מדובר פה על נושים מוסלמים שתובעים את החובות שלהם מאותם יהודים שהגיעו ממעדת אשכנזים. איזה חוב מדובר פה? מי שככה שמע, למד, על איזה חוב אנחנו מדברים? אנחנו רואים שיש פה חוב שלמעשה הוא מרכז של ויכוח. ואז הם היהודים ענו להם, אלה אשור ללבו מאבותיכם, הלכו לעולמם, ואין אנו מכירים, מצוין, חוב קשה, החוב של יהודים אשכנזים, ינון, אוקיי, אז מי שיודע לשם של איזה דמות קשורה בחוב הזה, אנחנו ממשיכים לקרוא את הקטע, אז צודקים, זה חוב לערבים, ואז הם היהודים ענו להם, אלה אשר לבו, מאבותיכם, הלכו לעולמה, מה אתם רוצים מאיתנו? אנחנו, אשכנזים, אנחנו כרגע, לא חייב לכם שום דבר, מי שלבה מכם בעבר כבר נפטר, מת, הלך לעולמו, ואנחנו מכירים אותם, בכלל אפילו לא מאותה משפחה, לא מאותה עדה. חלקו עליהם בניהם של אנושים ואמרו, אינכם נמנים על כלל אשכנזים, והחוב המגיע לאבות אבותינו מוטל על עדת אשכנזים. טוב, אנחנו כבר, נכנס פנימה, מדובר פה בעצם, על החוב של רבץ על יהודי אשכנז מעלייתו של רבי יהודה חסיד. רבי יהודה חסיד בתחילת המאה ה-18 עולה מארגן קבוצה גדולה שעולה לארץ ישראל ושם אחרי שהוא מגיע פה לארץ ישראל הם אוספים כספים מהערבים המקומיים כדי, הם קונים שטח בחצר אשכנזים בעיר עתיקה, כדי להקים שם את כל המתחם שלהם. אנחנו נקצר מפאת קוצר הזמן, אבל נאמר שהפרויקט לא צלח, רבי יהודה החסיד נפטר, הקהילה לא החזיקה מעמד ומצאת עצמה ברחובות מאוד גדולים לאותם מוסלמים שגרו בירושלים. המוסלמים טבעו מאותם אשכנזים שהיו שם, שיחזירו להם את החוב, לא היה להם דרך להחזיר את החוב, הם פשוט עשו שם את הכל, באזור המאה ה-19, ינון, אתה צודק שהנושא שלנו כרגע זה המאה ה-19, החוב התחיל 100 שנה אחורה, בערך, ובעקבות החוב הזה, המוסלמים של ירושלים מגרשים את כל האשכנזים מירושלים, ולא מוכנים שידרכו בירושלים, עד שהם יחזירו את החוב. וכל אשכנזי שרצה להגיע לירושלים, לא משנה מאיזה ארץ באירופה, מבחינתו אתה אשכנזי, אתה אירופאי, אתה שייך, החוב רובץ עליך ואתה אמור להחזיר אותו. ולכן שיהודים מגיעים בראשית המאה ה-19, ואומנם בכלל לא קשורים לחוב הזה, הם לא הגיעו מאותה ארץ,
מבחינת המוסלמים אתם אשכנזים, החוב רובץ עליכם, ולכן אומרים אתם נמנים הכלל האשכנזים, הדת אשכנזים, והחוב מגיע לאבות אבותינו, הוא מוטל על הדת אשכנזים, ולכן אתם צריכים לשלם אותו. עד שלא תשלמו אתם לא תגורו. מה עונים להם אותם יהודים? החוב אינו מחייב אותנו, אין יודעים האם הוא אמת, הוא שקר, הוא מחייבת רק מי שנטל את החוב וכו' וכו'. אז הסיפור הזה של החוב, למעשה, הוא הגורם המרכזי שיהודי לא, יהודים מארצות אשכנז לא עלו להתגורר בירושלים. אמנם עלו יהודים מאשכנז ומעלו למקומות אחרים, כמו כפי שנראה, הם עלו לצפת ועוד מקומות בארץ ישראל, אבל ירושלים לא, כי המוסלמים מאוד מאוד עמדו על זה שהם לא יגורו בירושלים. אנחנו נרוץ מהר. סיבות נוספות, הביטחון בירושלים היה גרוע, הקיום הכלכלי היה קשה, הדת הספרדים שהתחלקו בכספי החלוקה לא רצו עוד שותפים אליהם, שהצטרפו אליהם. הלל, מי שאתה לא שומע? אני אדבר יותר לאט. אז הבנו שבעצם אשכנזים לא הגיעו לירושלים בגלל החוב והתנאים בירושלים. מה הביא לשינוי? מה גרם לאשכנזים במאה ה-19, כי ראינו שהעדה האשכנזית, להגביע את הכל, בסדר, אני אגביע את הכל, שומעים יותר טוב? אני ממליץ גם לכל מי להגביר את הרמקולים, את האוזניות שהם שומעים מהם למקסימום. אני אגביע את הכל, אנחנו נראים בזמן, יש לנו עד וחצי. בכל אופן, אנחנו ננסה להבין עכשיו מה גרם, מה פתאום, אנחנו ראינו שהתמורה השנייה הייתה שמספר אשכנזים צומח פלאים ומופכים להיות ההגדה הגדולה ביותר. אז איך זה שממצב שהאשכנזים לא הורשו להיכנס לירושלים, הגענו למה שקורה בסוף המאה ה-19, בואו נראה שלוש סיבות. סיבה ראשונה, זה עליית תלמידי הגרא. ב-1808 תלמידי הגרא עולים לארץ ישראל, אבל הם לא מגיעים לירושלים, כמו שעברנו, הם הולכים לצפת. אבל מי שקרא את הפרסום לשיעור, איך מגפה קשורה לירושלים? ב-1813 פורצת בצפת מגפת החולרה, ומגפה מאוד מאוד קטלנית, הרבה מתים ממנה, מתו הרבה בתקופה עם המגפה הזו, ו-70 משפחות עוזבות את צפת, אף אחד לא רוצה, לא צריך להסביר מה זה מגפה, אני חושב שהשיעור נופל, אף אחד לא מבקש את זה, ולאחל החלמה לכל החולים, אבל אפשר באמת להבין בימינו מה המשמעות של מגפה, מה המשמעות של מגפה ועד כמה זה, זה, זה משפיע ויכול בעצם לשנות סדרי חיים. ו-70 משפחות עוזבות את צפת ועוברות לירושלים, הם שוהים שם מחוץ לעיר העתיקה, במערת צדקיהו, בני הקהילה הספרדים מטפלים בהם, מביאים להם אוכל, עד יעבור זה עד שהמגפה תחלוף. כשהמגפה חולפת, המשפחות חוזרות לצפת, אבל מספר משפחות נשארות בירושלים, ולמעשה המשפחות האלה מתחילות את הגרעין הראשוני של הדת אשכנזים בירושלים. הדת אשכנזים בירושלים, יותר מאוחר מגיע גם רבי מנחם מנדל משקלוב, משתקע שם, והוא מנהיג את הקהילה הזאת. לירז, אם את לא שומעת, נסי לשחק עם הווליום, ובהגדרות. אז זה גורם ראשון, בעצם המגפה בצפת, זה מה שאמרתי, מגפה היא קטלנית ויש לה השלכות נוראיות, אבל אנחנו רואים שלפעמים דברים קשים, גם צומחים דברים טובים, שוב, אף אחד לא ביקש את זה, אבל זאת טבעה של המציאות. אז בעקבות המגפה בצפת, גרעין ראשוני הגיע לירושלים והחל שם את העדה האשכנזית. הסיבה השנייה זה ביטול החוב של החורבה. מי שתן לנו טיפה מידע זה רבי יוסף שוורץ, מתלמידי החתם סופר, וככה הוא כותב שבשנת תקעב השתדלו על ידי גדולי המלכות בעיר קושטה, זאת אומרת, אנשים, עסקנים, הגיעו לחצר הסולטן, ושם השתדלו לפני המלך להגיד לו לבטל את הגזרה הזאת, שהיושבי הישמעאלים, שיושבי ירושלים, שיפסיקו לתבוע את החוב מאשכנזים. מה העילה של אותם אלה שפעלו שם אצל הסולטן? יש תקנה עותמנית שאומרת שכל חוב שעברו עליו יותר מ-40 שנה הוא מתיישן ומתבטל. וכיוון שעברו הרבה יותר מ-40 שנה,
אז הם טוענים שהחוב יתבטל, ובאמת הסולטן לבטל, שולח צו לבטל את ה... שיהודי, המוסלמים של ירושלים הפסיקו להתנכל לאשכנזים. אנחנו יודעים שזה לא היה כזה פשוט, וירושלים לא כל כך זרמו עם הדבר הזה, אבל בגדול זה אפשר בעצם לאט לאט להוריד את המתח סביב הנושא הזה, וזה אפשר את הפתח לאשכנזים נוספים להגיע לירושלים. והסיבה השלישית זה רעידת אדמה בצפת. שוב, צפת מככבת פה לצערנו באסונות שלה, אבל ב-1837 פורצת רעידת, מתרחשת רעידת אדמה מאוד מאוד חזקה בצפת, היא מחריבה שם חלק גדול מהעיר, והרבה אנשים פשוט עוזבים את העיר. בניגוד למגפה שפרצה, שבה ברגע שהבתים נשארו שלמים, היה איפה לחזור, פה אין איפה לחזור, ובעצם אנשים עוזבים את צפת וחוברים לקהילות שונות בארץ, ביניהם ירושלים, פרושים מגיעים לירושלים, גם חלק מהדת החסידים מגיע לירושלים. אנחנו רואים פה את שתי בתי הכנסת הגדולים של, את, רואים פה את, את החורבה שנבנה בהמשך לקהילת הפרושים, ואת תפארת ישראל, ניסנבק, לקהילת החסידים, והם למעשה מהווים את הגרעין המרכזי של ועדת אשכנזים, בהמשך יצטרפו גם בני החתן סופר ועוד.